אז נמשיך עם הוויבקה, שזה בעצם היהלום שבכתר של ההבדלה. ואנחנו בסלוק ה-24, והסלוק המתחילה, The bearing of all afflictions without caring to redress them, being free at the same time from anxiety or lament on their score is called titiksha or forbearance. בוא נפתח את זה. The bearing of all afflictions זה היכולת לסבול כל מכאוב או סבל without caring to redress them, בלי שום רצון לשנות אותם. Being free at the same time, ולהיות חופשי בו זמנית, from anxiety, מפחד, מתח, חרדה, or lament, on their score, is called titiksha or forbearance, סובלנות או איפוק. אז רק נחזור לזה, היכולת לסבול כל מכאוב, בלי שום רצון לשנות או לעשות מניפולציה על זה, להיות חופשי באותו זמן מפחד או מאבל עליהם, וזה מה שנקרא איפוק. אז בואו קצת נבין מה, על מה זה מצביע. מבינים מה בספר זה מצביע? בואו ניקח את זה לחיים. זה גם לשייך את הכאב או את התחושה למשהו. להפוך אותה שיש לה מערכת יחסים עם משהו. זה כבר לשתף פעולה עם המחשבות ועם הסבל, עם הסרט. וברגע שחותכים את בגלל משהו, זה עלה, ופשוט מרגישים אותה בלי שום ייחוס. אז היא עומדת בפני עצמה, ואז היא גם אוקיי. ברגע שאתה רואה את זה כמו שזה, אז אתה מנוטרל מכל הפחדים וכל הפרשניות שאתה נותן לדבר. אוקיי. זאת אומרת, זה נקי כמו שזה. אז אנחנו חוזרים אחורה, בעצם הוא מדבר על איפוק. כן, הוא מתחיל, מה זה איפוק או סובלנות, נכון? מה החשיבות של איפוק או סובלנות? נתחיל משם. מה הסיבה שחשוב איפוק? ואם אני לא... אני מספרת איזה סיפור, אני רואה את זה כמו שזה, וגם אני לא רואה את זה כשצריך איפוק, זה פשוט קורה, זה להיות עם מה שזה. זה הכל, הכל טוב ויפה אם אני רואה. מה קורה שאני לא רואה? מה הסיבה שאז נדרש איפוק? כאילו להסין את המעבר. ואז אם אני לא מגיב לא בדיבור ולא בפעולה, אז אני יכול להתחיל אולי לראות את ה... להתחיל לראות. כמו זה התחלה, זה נשמע כמו התחלה של ראייה. אם אני לא אמשיך את התגובה, אני רגיל לעשות מתוך הרגל, אני אעצור את זה, אז רק מעצם העצירה אני אוכל להתחיל לראות את המחשבות ואת התגובות אליהן. אני אוכל להתחיל בעצם לעבוד עם המחשבות, לעשות את הדבר המחשבות. האגו הוא תגובתיות. כל האישיות היא תגובתיות. אז אם לא יהיה איפוק,
אז תהיה הזדהות עם התגובתיות, וישר זה יהיה או תגובתיות מנטלית, ורבלית או פיזית. ברגע שיש איפוק, נניח נתחיל עם פיזית וורבלית, שהם שניהם עברי פעולה חיצוניים, אז נוכל לראות מה, את התגובתיות איפה? המנטלית. ברגע שנראה את התגובתיות המנטלית, אם תהיה יכולת הבדלה, יהיה אפשר לקטוע את זה, יהיה אפשר להתמזג עם זה על ידי בחינה של זה. בלי פוק, אי אפשר לראות. האגו פשוט מגיב, ואני אחד עם התגובה. וברגע שמפסיקים להגיב, ויש את היכולת הבדלה, שכבר קודם בקטעים הקודמים הוא דיבר, שהדבר הראשון שנדרש למי שעושה עבודה זה היכולת הבדלה בין מה שאמיתי ובין מה שלא אמיתי. אוקיי, אז איפוק. בואו נראה עוד, מישהו יש לו לגבי איפוק? איפוק זה לא להפוך לקורבן של הנסיבות, כי ברגע שאני תגובתי או לא מאופק, אז אני מתחיל להאשים בסבל שלי, בכאב שלי, את ה... אם לא יהיה איפוק, תהיה יציאה החוצה. ברגע שתהיה יציאה החוצה, זה יוצר כיסוי. זה אומר, רגע, אני מרגיש את זה בגללך, אני מרגיש את זה בגללך, אני מרגיש את זה בגלל הסיטואציה. יצאתי החוצה. גם אם לא יהיה איפוק, ואני אתחיל לדבר על הדבר, יכול להיות בכלל שהתפיסה בתוכי עיוותה את הכל. ברגע שאני אדבר על זה, אני אתן תוקף לעיוות הזה, כאילו זה אמיתי. אני לא יוכל בעצם לחקור ולראות שאולי כל מה שחשבתי הוא דמיוני. זה לא שום דבר מה שהאחר חווה, הרגיש או מה שקרה. בהירות תהיה רק פנימית, היא לא יכולה להיות כתוצאה ממשהו חיצוני. ברגע שאני יוצא החוצה, הרבה פעמים אני מאבד את הבהירות. וכל אחד יצא סיטואציה שהוא חשב שמישהו או משהו קרה, והוא היה בטוח שזה מה שקרה, ואחרי זה הוא היה בשקט, הוא בחן את המחשבות, וכשהוא חזר לבדוק את זה, בלי שהוא דיבר אפילו על זה, הוא גילה שמה שהוא חושב ודמיין שקרה בכלל לא קרה. אם הוא היה מדבר את זה, על זה, אם הוא היה פותח את זה, הוא היה מעורר משהו או יוצר משהו שלעולם לא יתקיים, הוא רק חלם את זה. כן, זה הסיפור. יש סיפור על... רב אחד גדול שהיה בעיירה, וכל התלמידים שלו בעצם היו הולכים למקווה כל יום. הוא בעצם אמר לכולם ללכת למקווה כל יום, ובשביל שהמקווה יוכל להישאר בתחזוקה, כל אחד הביא מטבע. אז כל יום הרבי היה בא, כל התלמידים היו שמים מטבע, והרבי היה נכנס, לא שם שום מטבע. וככה יום אחרי יום ואחרי יום, חודש, חודשיים, אחד התלמידים איבד את הסבלנות, ואמר לאשתו, מה זה הדבר הזה? הרבי אמר לנו להביא כל יום מטבע, הוא לא מביא מטבע. ואז האישה של התלמיד באה וסיפרה לאשתו של הרבי, שבעצם כל אחד מביא מטבע, והוא היחידי שלא מביא מטבע, והוא אמר לכולם להביא מטבע. והאישה של הרבי באה ואומרת לרבי, אני שמעתי שאמרת לכולם להביא מטבע, כללת גם את עצמך, ואתה היחידי שלא מביא מטבע. אז הרבי עונה לאשתו, בשביל שאני לא אצטרך לסחוב את הכסף, את המטבעות, אני משלם מראש לכל החודש.
כמפריע. ואז הוא קורא לתלמיד ושואל אותו, מה הבעיה בדיוק? שמעתי שיש לך איזה בעיה. ואז הוא מספר, זה מאוד מתסכל אותי, שאתה אמרת לכולם להביא מטבע, כללת גם את עצמך, ואתה היחידי שלא הבאת מטבע. ואז הוא שיתף אותו כמובן שהוא משלם מראש לכל החודש, בשביל שהוא לא יוכל לסחור את המטבעות. ואז הרבי בא ואומר לו, בוא אני אלמד אותך שיעור. הוא מבקש ממנו להביא קרית מלאה נוצות. הם פותחים את הקרית והם עולים לקומה שנייה, והוא אומר לו, תפתח את הקרית ותוציא את כל הנוצות. וכל הנוצות מתפזרות ומתחילות לעוף ברוח. ועכשיו הרבי אומר, לך תביא אותה, לך תאסוף את הנוצות. ומה שמצביע הסיפור הזה, זה ברגע שהוצאת את זה החוצה, אתה כבר לא יכול לקחת את זה חזרה. אין, אתה לא יכול לקחת את זה חזרה. זה אומר, תשים טוב טוב לב מה אתה מוציא החוצה מהפה שלך. אין, זה הסיפור. לכן, אם הוא היה מאופר והיה בוחן את המחשבות שלו, יכול מאוד להיות שהוא לא היה דבר ראשון מאשים ומגיע למסקנה הזאת. ואולי הוא היה בא ושואל את הרבי, שיגלה לו מה בדיוק קורה, שאולי הוא ילמד מזה. ויכול להיות שאם הוא היה באמת חוקר את המחשבות, הוא היה מגלה שהוא בכלל לא בעסק שלו, והוא היה חוזר לעצמו. אז זה הסיפור, רק דוגמה על איפוק והחשיבות של איפוק. בואו נסתכל עוד קצת, נפתח את זה. אז זה כלפי אנשים. אני מרגישה שאני, את האיפוק הזה דרוש לי כלפי עצמי, שעכשיו דיברנו מדיטציה. שלב זה היה תסכול. אני לא אומר עכשיו עושה עם התסכול הזה. עשיתי קצת חקירה וביירון קייטי, אז גם נקטע באמצע, אז לא הגעתי לאיזה, ואת האמונה שתנימה שזה תסכול הזה קיים. עכשיו אני אומרת, לא יודעת, מה, איפה האיפוק, איך אני צריכה להביא את האיפוק לשם? כשאני לא רואה את האיפוק הזה, איך אני צריכה להביא אותו לשם? יופי. תסכול. כן? נחזור לסלוקה שקראנו. יכולת לסבול, או יכולת לסבול כל מכאוב. בלי שום רצון לשנות אותה ולהיות חופשי בו זמני. מה זה אומר? תסכול זה... איך זה מתבטא? עצבנות בתוך הגוף. תחושה פיזית, כן? זה תגובה פיזית לאיזה מחשבה, נכון? אז זה היכולת להיות עם זה. להיות עם זה, בלי לנסות שזה ישתנה. בלי הרצון. ברגע שאתם רוצים שזה לא יהיה, או שזה ייגמר, זה בעצם תגובתיות. ומה הפגם בזה? אתם משמרים את זה. אם לא תזהו את הפגם הזה ותבינו שהרצון לא לחוות את התסכול, משמר את התסכול ומעצים אותו, אתם לא תפסיקו להיצמד לרצון הזה. זה אומר, היכולת לראות את הפגם שבזה, תאפשר להפסיק להזין את הרצון. זה יביא תובנה לתודעה להפסיק להזין את הרצון הזה, שמתנגד לתסכול. איך אתה יכול לעשות את החקירה אם אין לך רצון להזין את הרצון? אני מדבר על החקירה של ביירון קייטי, אם אין לך רצון לשנות את נגיד את התסכול שעולה כתוצאה מהמחשבה. בלי רצון, עוד פעם, קראנו את זה אתמול, הוויתור, או מה שהוא קרא renunciation, is the desire to give up. זה הרצון לוותר על משהו, כתוצאה מראייה של הפגמים של זה. זה אומר, אותו רצון הוא מניע לחקירה. כי
כי החקירה תאפשר לזה לנשור. אז אני רוצה לראות, והתוצאה כבר לא העסק שלי. כן? הרצון הוא מאוד מהותי, פנימה, חזרה, בלי הכמיהה, בגלל זה ארבעה דברים של תודעה שהיא מוכנה לעשות עבודה, זה היכולת הבדלה בין מה שאמיתי למה שלא אמיתי. הדבר השני, היעדר הצמדות לתוצאה עתידית. הדבר השלישי זה בעצם תודעה שהיא בהירה, ואז הוא תיאר מה זה calmness. calmness זה בעצם מצב שהתודעה, כשהיא ראתה את הפגמים והפסיקה להיצמד למחשבות, היא בעצם עצומת לב על השקט והיא נחה בתוך השקט. כן? והמצב הרביעי זה כמיהה, דחף אז להשתחרר. בלי זה, כל הדחף אז, למרות שהוא אחרון, הוא הראשון שמוביל לכל הפעולה. הוא מוביל את כולם פה, בעצם להחזיר את התודעה לדממה. בלי הכמיהה, יהיו מלא רצונות אחרים גם ככה. זה לא הרצון לא לחוות תסכול, כמו הכמיהה הזו להשתחרר ולחזור. כן, היא בעצם הקטליזטור, היא מושכת, וזה לא אפילו רציונלי. כשזה נמוך, זה הרצון של האגו כתוצאה מהרגל. רוצה הנאה, נמנע מכאב. זה לא מה שבאמת מניע לשחרור. כי הוא חיצוני, כלומר, החוסר רצון או הרצון לא לחוות תסכול הוא של התודעה הנמוכה של האגו. מה זאת אומרת לא רציונלי? אתה לא חושב על זה. אתה לא חושב את זה. הכמיהה לשחרור היא לא דבר שהתודעה צריכה להגיע, אני רוצה להשתחרר. כל מה שמניע אותה לכל פעולה הוא רק בשביל זה. כי כולם רוצים להיות מאושרים תמיד. כולם רוצים להיות משוחררים תמיד. אחד חושב שזה דרך החפצים של העולם, דרך הישגים, דרך הצלחה, דרך פרסום, דרך שליטה. כן? ואחר מבין שזה כבר להפנות את המבט פנים. ולא דרך כל הדברים האלה. זה מניע בעצם את, גם כל הטבע מונע ככה. כולם בעצם מחפשים את האור. גם אם היא חיה שחיה בחושך, האור הוא דרך שמתבטא החוצה, דרך משהו שמניע אותה להשיג, להישרד. הישרדות, צמח זה לאור עצמו. יש פרחים, בכניסה פה הפרחים, יש פעמים הם מופנים לאור, ויש פעמים שהם, אם יש שמש חזקה מדי, הם מופנים את המבט שלהם מהשמש. אז משקפי שמש. יש להם בעצם אינטראקציה עם האור, לא? משיכה, ואם זה יותר מדי חזק, זה שורף אותם, אז הם יפנו את המבט. או מצב שהם נפתחים, ויש מצב שהם גם נסגרים. חמניות. חמניות הלכות עם השמש. כן. זה רק שישקף לנו שבעצם כולם, מה שמניע אותם בבסיס, זה הכמיהה לשחרור, לחופש, לאור. לא משנה איך נגדיר את זה. אני לא יודע, סיפור לא עוסק בזה. לא פגשתי את הרב. זה רק סיפור, ואין סיפור אמיתי. של הכלי. פה
פה זה רק לשים לב. המוסר השכל של הסיפור זה תשים לב איזה מילים יוצאות לך מהפה, כי אתה לא יכול להחזיר אותם חזרה מהרגע שהם יצאו. תלמיד אחרי זה יבוא ויבכה לרבי ויגיד לו, אוי, הנוצות ברחו לי, מה אני עושה? אני כבר לא יכול להשיב את זה, נורא והיום. מה אז הרבי יגיד לו? אז זאת השאלה. זאת השאלה שלי. רגע, אז אני קוראים אותו, הוא התכוון להגיד. כשאני באתי אליו זה מה ששאלתי את הרבי. מה הכלי? כן, כי בעצם התלמיד... הכלי הוא איפוק. ואז, ואז לחזור לסלוקה הקודמת, שבעצם כל פעם שלא יהיו איפוק, תתחילו לראות את הפגם בזה. תתחילו לזהות את הפגמים של חוסר האיפוק, הוורבלי או הפיזי. ותראו את הפגם בזה. מה זה גורם לכם להרגיש? מה זה בעצם עושה? ברגע שתראו את הפגם, שאתם בתגובה וורבלי, ולא היה שם איפוק, אז אתם תתחילו להפסיק, או יהיה לכם רצון להפסיק להזין את התגובתיות הזאת, הוורבלית או הפיזית. נכון? כי לוותר נדרש רצון לוותר. אני ארצה לוותר רק אם אני אראה את הפגם. ולא יהיה לי יותר עניין להזין את הפגם, כמובן. יש לי הרגשה שהרבי יישם מעבר לאיפוק. כי אם הוא היה לוקח את זה אישית נגדו, זה אומר שהוא מושקע במציאות, ובעצם הוא לימד אותו שהוא מתוך אי מושקעות במציאות. אחרת הוא לא יכול להראות לו. זה יכול לקרות רק ברגע שרואים שהסיפור הוא לא אמיתי. הסיפור שאתה מציפר. כן, הוא לא אמיתי. כי זה, עוד פעם. הוא גם יודע שזה לא אמיתי, כי הוא שילם מראש. כן. זה אומר, ברגע שאתם רואים שהסיפור הוא לא אמיתי, הוא לא יכול להיות אישי. רק הסיפור הוא לא אמיתי, אז אין לו השלכות. זה גם לראות שזה לא אישי, שזה משהו אוניברסלי, הלשון הרע, או שפיזור הנוסטות הוא משהו אוניברסלי. היום התלמיד עשה את זה לרבי הזה, מחר מישהו אחר עושה את זה למישהו אחר, וזה משהו אוניברסלי, ולא קשור אל הרב עצמו. זאת אומרת... במקרה הזה, אבל זה היה ספציפי לרב. זה הולך להתמודד אחר כך עם... אנשים שמדברים וממשיכים את הסיפור כמו הנוצות האלה שמתפזרות להם. זה לא כל כך משנה, אז יש עוד סיפור בשביל זה. יש עוד סיפור על מאסטר גדול, שבעצם בחורה צעירה נכנסה להיריון על ידי החנווני, ואז היא באה ומספרת... מספרת להורים שלה שהמאסטר הגדול הזה הוא הכניס אותה להיריון. אז בעצם השמועה מתחילה להתפשט, והתלמידים באים ואומרים לו, הכנסת את הבחורה להיריון. אז הוא אומר לה, וזה תתרגמו בעברית, is that so? אוקיי, האם זה כך? ואז כל התלמידים באים ומחליטים שזה לא מאסטר ראוי, והם אומרים לו, אנחנו עוזבים אותך. אז הוא אומר להם, האם זה כך?
וההורים באים ומאשימים את המאסטר על זה שהכניסו את ביתם להיריון. ואז באים ומאשימים אותו, והוא אומר להם, is that so? ואז כל התלמידים עזבו וכולם הלכו, והמאסטר נשאר לבד, שקט, שלב עם עצמו, כי זה לא משנה לו מה באמת קורה. כי הוא לא תלוי בשום דבר חיצוני בשביל לחוות את עצמו. הוא לא צריך משהו חיצוני בשביל להרגיש את השלמות של עצמו. וברגע שאתה חש את השלמות של עצמך, אתה לא מחפש חלקים מבחוץ להשלים אותם בשביל עצמך. וככה הסיפור מתגלגל. כן? שבסוף היא מודע שזה לא... בסוף היא מודע, כן. רק זה לא כל כך משנה פה בעצם מה זה זה מצביע is that so שזה הדרמה. אוקיי. זה אמיתי בכלל, זה אמיתי בכלל? היעדר תגובתיות, הוא לא הגיב המאסטר, לא אכפת למה, לא... יעדר התנגדות, זה אומר הוא לא הגן על שום רעיון, הוא לא ניסה לצדק אותו או לסתור אותו, זה לא שינה איזה רעיון הופיע מולו, כי זה לא נגע בו. הוא אומר שהוא משקר, הוא מנסה להסתיר, והוא היה נותן תוקף לסיפור. הוא מתחיל ויכוח, זה היה מזין את זה. זה היה בעצם יוצא. ולפעמים כאילו שיש במערכת יחסים משהו שמטריד, כאילו, במקום שאני מתחיל להתאפק, וזה גם לא כזה פשוט, אתה מתאפק וזה עוד פעם עולה ועוד פעם מתאפק, במקום שאני אבוא כבר לבן אדם, יגיד לו, תקשיב, כמו שהוא אמר לו, למה לא הבאת את המטבע? הוא היה הולך אליו ישר, אומר לו, למה לא הבאת את המטבע? הוא היה אומר לו, שמתי למראש, נגמר הסיפור בשנייה. למה כאילו, זה אני מבינה את הרעיון, אבל... צריך הרבה כוח לזה. האיפוק מאפשר לחקור את המחשבות. כי אם יהיה איפוק והדחקה, אז זה רק עניין של הרגש מתי הוא יתפוצץ. זה גם היה איזה ערב פה. שבהתחלה אנשים מבינים, לוקחים את ההבנה של איפוק או כהדחקה. ואז פתאום כשפתחנו, היא יכלה לראות שיש לה אמונות שמניעות אותה, באופן לא מודע. אז היא לא... היא חשבה שהיא עושה עבודה בזה שהיא לא מגיבה. רק אז היא התפוצצה, כי היא לא ראתה מה מניע אותה, איזה אמונות מניעות אותה. כן? אז זה לא מספיק רק איפוק. לא, ברור שלא. לא. חקירה. כן, ברגע שיש איפוק, עכשיו נדרש הבדלה, חקירה. אחרת אתם תהפכו להיות הרגש שיתפוצץ. זה רק עניין של כמה זמן עד שהלבה תבעבע. מתוך הבנה, כאילו, מתוך הבנה, כאילו, מתוך הבנה, כאילו, מתוך הבנה, בעצמי, אני מסיק את הקשב מהמלחמה הזאת שקורית בפנים. אפילו נותן לעצמי תחושה שהכל בסדר. אתה לא יכול, אף אחד לא מצליח. כי זה גועש, זה מבעבע, וישר יש... ברגע שיש הזדהות עם איזה אמונה, או עם מחשבות, ישר זה מלווה בתגובה פיזית בגוף. של קיבוץ וסגירות, ואתם לא יכולים לעבוד על עצמכם. תמיד הגוף יראה לכם איזה מצב מנטלי אתם נמצאים. הוא לא משקר לעולם, כי הגוף לא יודע לזהות בין מחשבה אחת למחשבה אחרת. כשזה נראה אמיתי, כשיש שם הזדהות, הגוף בו זמנית מגיב. זה אומר הדחקה זה בגלל שאני לא רוצה באמת לראות, או שאני מפחד לראות.
לכן פה, תראו, לא סתם הוא פירק את זה, כל איפוק זה היכולת לסבול כל מכאוב או סבל, בלי שום רצון לשנות אותם, להיות חופשי בו זמנית מפחד ואבל, כן? מה הוא פה מצביע? הוא מצביע, אם ניקח את זה לתחושה, זה להיות עם התחושה כמו שהיא. אם הוא מצביע, זה כשמחשבה מופיעה והיא נראית אמיתית, לחקור אותה ולא להיות בתגובה אליה. כי כשבתגובה למחשבה לא באמת חוקרים אותה. מנסים להיפטר ממנה דרך החקירה. תשימו לב לזה. זה ניואנס מאוד עדין. כל עוד אתם מנסים להיפטר מהמחשבה דרך החקירה, אתם בתגובה אליה. אתם לא במה שהוא מדבר, forbearance, בעצם איפוק או סובלנות. אתם לא סבלניים עם המחשבה. לכן זה, המילה הזאת יש לה שתי פירושים. זה לא רק איפוק, איפוק, זה גם סובלנות. איך אני ניגש בסובלנות למחשבה, בלי שום רצון או תגובתיות אליה. כשבתגובה למשהו, אתם לא יכולים לגשת אליו כמו שצריך. עכשיו, זה יאפשר לראות כשזה קורה. תוכלו לראות את זה. ברגע שתראו את זה, זה לא ינהל אתכם. ברגע שאתם לא רואים את זה, זה מנהל את התודעה באותו רגע. כי התודעה לא מנוהלת על ידי משהו שהיא רואה באמת. היא מנוהלת רק על ידי משהו שהיא לא רואה. כן, או לא רואה, זה אומר, היא לא רואה שזה לא אמיתי, היא לא רואה את הדברים כמו שהם, היא לא רואה, היא יכולה להבין, רק באותו רגע היא לא רואה. כי ההבנה היא כבר, היא מהעבר, והראייה היא באותו רגע. אז זה אפשר לקחת לחיים. גם איפוק, גם סובלנות, וליישם את זה. בעצם אומר פה דבר של המיינד הוא מאוד קשה. אם אתה מתוסכל, אפשר עם תסכול, אפילו אל תחקור אותו, כי בעצם החקירה אולי, אם תסלים כל המצב הזה, זה רצון לברוח מהתסכול, תשאר עם התסכול. אתה באמת רצון אז להישאר עם התסכול ולא לזוז ממנו. נכון. זה אומר שזה מחזיר אותנו אחורה, הוא דיבר על נחישות, נחרצות. הנחרצות להיות חופשי זה אומר, לא משנה מה קורה, יש נחישות לעבור דרך זה. אז גם אולי לא צריך פה חקירה, כי חקירה או הבדלה, היא מנסה לקטוע את מה שמרגישים באותו רגע. לפעמים לא צריך. זה גם סוג של בריחה. כן. זה בהתחלה. זה שהתודעה עוד מאמינה שהיא לא יכולה או מפחדת לחוות את זה. זה לכן ברטריט, זה מחזק את התודעה להפסיק לפחד. ככל שהיא מפסיקה לפחד, היא יכולה לגשת לחקירה ביותר רוגע ושלווה. למה זה ברטריט ולא סתם? כי ברטריט זה אינטנסיבי, אז זה מציב דברים, ואם עולה כאב, אין לך לאן לברוח. אתה יכול לברוח במחשבות שלך לפנטזיות. לא נראה לי. למה לא? זה מה שקרה לי בסוף. זה מתחיל לחלום. כי אני משתדל להחזיר, אז אם את באמת רוצה, את שם כי את רוצה לעשות עבודה, אז את לא בו, את משתדלת לא לברוח. וגם בגלל שזה מרוכז, הבריחה תבנה, תיצור משהו, תציף עוד תסכול. זה בסדר. ואז זה מחזק את התודעה, זה מאפשר לה להפסיק לפחד, שזה מאוד מהותי. היא מפחדת להרגיש, אז זה מאפשר לה להעמיק ולעבוד ולשחרר כל מיני אמונות שאחרת היא לא רוצה לגעת בהן, היא נבהלת מהמחשבות. אבל התסכול אני כאב גם כאילו, הנפרדות אומרת, כבר חווית את התסכול הזה והתגברת עליו, אז מה אתה עושה מזה עכשיו עניין? אז כאילו ביקורת על ביקורת על ביקורת. זה מנקה, מנקה, מנקה. זה אחד הדברים החזקים ברטריט, זה הניקוי. ניקוי שהוא מנטלי ורגשי.
ומאפשר גם ראייה ותובנות כמובן, והססות בעצמך. אוקיי, נעבור לסלוקה הבאה. 25. Acceptance by firm judgment as true of what the scriptures and the guru instruct is called by sages shraddha or faith, by means of which the reality is perceived. אז בואו נפתח בכלל נבין על מה הוא מצביע. As acceptance, who medaber, not to be confused with what is generally called blind acceptance. זה קבלה פה לא מדובר על אני מאמין באופן עיוור. אז מה זה אומר לקבל ולא להאמין באופן עיוור? להאמין באמת שזה לא אמיתי. לא, אנחנו מדברים לקבל ולא להאמין באופן עיוור. להאמין באופן עיוור זה בא ממחשבה על מחשבה. החלטה של האגו, אני עכשיו ככה וככה, זה לא יעבוד. ולקבל זה... פשוט להיות אחד עם זה, בלי התנגדות. אוקיי, okay, יופי, כבר נוגעים במשהו. כשמישהו, אתם משתפים משהו, והוא לא פתוח, מה הוא עושה? הוא מתנגד, לא? הוא סוגר, הוא רוצה להביע רק את דעתו, את העמדה שלו, יש לו איזה משהו הוא רוצה להביא. אז מה, התודעה שלו פתוחה או סגורה? אוקיי, okay. תודעה סגורה היא לא יכולה, היא לא מקבלת. תודעה שהיא פתוחה, היא לא צריכה להאמין, היא רק פתוחה, אז היא יכולה לקבל. עכשיו יש לה לבחון את זה בעצמה ולראות. זה נקרא על מה שמצביע לקבל. זה אומר להיות פתוח ואז לראות, זה ידע עקיף. רק אם אני אראה את זה מבפנים, זה ידע ישיר. ואם תהיה חוויה ישירה, אז מעבר לידע עקיף או ישיר. כל עוד אני פתוח להקשיב, בלי לשפוט, בלי להתנגד, בלי להביע דעה, אז בעצם התודעה יכולה לקבל את זה כידע עקיף. יש לה בהירות, זה ידע עקיף, אם היא לא ראתה את זה מבפנים או לא הייתה חוויה ישירה. עכשיו, תודעה כזאת היא תלך ותבחן את זה. ברגע שהיא תראה את זה מבפנים, זה כבר לא ידע עקיף, זה ידע ישיר. זה כבר מבפנים. כן? עוד משהו על לקבל? אם אני מדבר על לקבל משהו שבתוכי, זה משהו שעולה או משהו שחושה, לקבל את זה זה קודם כל... לקבל את זה שזה חלק ממני, אבל זה לא מי שאני באמת. זאת אומרת, וזה החלק השני, שזה לא להאמין לזה לגמרי. אמנם זה חלק ממני, וזה לקבל את זה, אבל זה לא מי שאני באמת. אוקיי, אז עוד פעם קבלה זה היעדר התנגדות. נכון? אז בואו נחזור. Acceptance. By firm judgment, as true of what the scriptures and the guru instruct, is called faith. אז אם נראה רק מה זה המשחק מילים, אמונה ו-faith, faith זה the willingness to try, הנכונות לנסות. זה אומר, האדם הנאור בא ואומר, מי שאתה הוא מעבר לגוף ומחשבה, מי שאתה תמיד חופשי, מי שאתה לא משתנה, מי שאתה מוחלט, אין לו שום מערכת יחסים עם גוף ותודעה, אין לו שום מערכת יחסים עם העולם.
זה מי שאתה. עכשיו, אולי אין לך את החוויה הזאת, חוויה ישירה של זה. אז זה אומר, אתה מקשיב, מקבל את זה, עכשיו אתה מתחיל לבחון את זה. אתה מתחיל לבחון גם אם המחשבות הן אמיתיות, אם המחשבה זה מי שאתה. עכשיו, בעצם, כאן זה אומר, by firm judgment, זה אומר, היכולת שאתה תבחן את זה, וגם תאתגר את זה. תאתגר את זה, אתם בטח יודעים את ההבדל של מישהו מאתגר, רק הוא מתנגד, לבין מישהו שמאתגר והוא באמת פתוח לראות. אתם מכירים גם בתוככם וגם אצל אחר נואנס, מישהו בא והוא רוצה לראות באמת את האמת, והוא ישאל שאלות ממקום של רצון לראות. ומישהו אחר יגיד, אני כן, אני באמת רוצה לראות את האמת, רק הוא ישאל להוכיח למה מה שהוא חושב זאת האמת. את הדעה שלו שהיא אמיתית. הוא בעצם, הוא רק מבלף. כן, הוא מבלף. אז זה אומר, firm judgment זה היכולת לראות בעד ונגד ולאתגר את זה, כי אם זה באמת מצביע על האמת, האמת תתגלה. אם זה לא, אז היא לא תתגלה. אז יהיה אפשר גם להבדיל את זה. אז זה אומר, הקבלה היא דורשת יכולת judgment, שיפוט. לא שאתה שופט את עצמך או מישהו אחר, אתה שופט ובוחן את זה ממקום של רצון לראות את האמת, לבחון את זה, כי אם זה לא, כל מה שיקרה אתה תשלול את זה, נכון? ויש לך את ה willingness to try, יש לך את הנכונות לנסות, נכונות לקחת פעולה, נכונות לבחון את זה, כי זה דורש פעולה מנטלית, לפעמים זה גם דורש פעולה פיזית, ולאחר מכן פעולה מנטלית. עכשיו, הוא פה פותח ומרחיב קצת ואומר, acceptance, not to be confused with what is generally called blind acceptance. זה אומר, לא להתבלבל עם קבלה עיוורת. The whole mind must attain to that perfect state of assured reliance on truth. בעצם כל התודעה חייבת להגיע למצב של מצב תודעתי של שלמות ולסמוך על האמת of instructions received. זה אומר התודעה חייבת להיות מכווננת על זה באופן מלא, כי אם היא לא מכווננת על זה באופן מלא, מה קורה לה? גם הסחות דעת, מה עוד יקרה? מה זה? נשאר תיכנס לתוך החלום. אוקיי. נראה שהאמת נמצאת באשליה. יהיו לה תעתועים שימשכו אותה. יעלו לה מלא ספקות. היא לא תהיה מכווננת בזה באופן מלא. גם היא לא תהיה מספיק נחושה. כן? שזה בעצם, אם נסתכל, כל תהליך לימוד של התודעה דורש את זה. מי שבאמת מצליח, מה יש לו? כל התודעה אצלו מכווננת על זה. ואז הוא ממשיך, without which a wholehearted one-pointed practice of those instructions is not possible.
בלי בעצם תרגול שהוא one pointed, שהוא ממוקד, כל ההכוונה הזאת היא לא, לא אפשר להצליח בה. כי זה מחזיר עוד פעם לארבעה דברים שה-qualifications, שאחד מהם שהוא האחרון, למרות שהוא הראשון, זה urge, one pointed desire, דחף אז. אותו דחף אז הוא מניע, אותו דחף אז מאפשר לתודעה להיות ממוקדת, one pointed. שאלות? משהו לשתף? כל ענייני החלטות בחיים. אדם נמצא ב... אדם, אני נמצא נגיד ב... בצומת מסוימת, אני צריך להשליט. איך המקום של הרצונות? איך אני כאילו, במקום, איך אני מביא עבודה לשם? איך אני יודע שמה שאני בוחר בו זה מה שאני רוצה? איך אני יודע שמה שאני רוצה זה מה שנכון עבורי? האם בכלל יש משהו כזה? אני אישית עכשיו נמצא בצומת דרכים שמסחררת אותי לחלוטין. ואני צריך לבחור בין שני קטבים. אני מנסה להביא לשם איזושהי עבודה ואני מרגיש שמציתי כל התייעצות שהיא. מציתי כל בחינה שכלית ורציונלית. איך, למה אמורים להקשיב במקום כזה כדי לקבל תשובה? הרי איך התשובה מתגלה? שהמחשבה מופיעה, לא? בוא נשאל עוד שאלה. אתה יכול לעשות טעות בהחלטה? בבחירה? כן? אז מה זה אומר? שיש טעויות במציאות, לא? טעות זה אומר שאני אתחזב על זה. מה זה? טעות מבחינת ההגדרה של מה שהתכוונתי זה שבעתיד אני אתחזב שהחלטתי את זה. זאת אומרת, זה לא טעות אולי שאני אתחזב, אבל אני לא רוצה להיות במצב של אני אתחזב. בגלל זה אתה קשה עדיין להחליט, כי אתה רוצה להשיג משהו מזה, מההחלטה הזאת, עקב ההחלטה הזאת. נכון? אז חקרת את האמונות סביב זה? די טבעתי. אה? די טבעתי. ואתה רוצה לחקור? כן. אוקיי. אז בואו ניקח דף לעת. לא כתוב.